שילום עושים כאן, אמר לי, הכל הייתי. זה נכון, אבל זה מה שאני אומר. מה זה היית? עכשיו אתה קלמר. לא, כן, אחרי. לא, אני מתכוון לומר שהגוף שלך מורכב ממלא דברים. אבל עוד פעם אנחנו סוטים איתך. אני חוזר עוד פעם. פרספקטיבה אחת, הכי טוב לך. זאת אומרת, אני אלוהים, כל הכבוד לי, שיחקתי אותה, היה לי כל כך מושלם, עכשיו עוד יותר מושלם לי, עכשיו אני גם יודע שמושלם לי. פרספקטיבה אחרת אומרת, מה אני צריך את זה בכלל? עכשיו תסתכלו שבאנלוגיה בספר, זה מסביר מי ברא את רצונו של אלוהים. מצד אחד אתה אומר, הוא ברא כרצונו. מצד אחד אתה אומר, הוא ברא נגד רצונו. אז מצב שזה כרצונו, אתה אומר, זה טוב. מצב שזה נגד רצונו, אתה אומר, זה רע. מבין? ומה האמת? אתה מדבר על ה... שנייה. אתה מדבר על הקטע שנייה. יש כמה נדמה לזה בגר, אז התחיל הרצון. אתה מדבר על כשהרצון כבר קיים, אז הוא מרגיש שהוא רצונו, אבל אם הוא לא בחר את רצונו... אז זה רצונו או לא רצונו? אז אתה יכול להגיד, זה הכי לא רצונו, כי הוא עוד לא רצה לרצות. נכון. לא, זה עוד יותר טוב, כי מתוך בחירה חופשית הוא עשה את זה, הוא עשה את זה אפילו בלי לרצות את זה. אתה יכול להגיד, אתה יודע למה עשית? בגלל שרצית, אין לך בחירה. אבל אני עשיתי את זה אפילו בלי שרציתי, עשיתי את זה עם בחירה. אתה מבין את ההיפוך. אבל אתה יכול לבחור אם לך רצון. תקשיב. אם יש לך רצון, אתה לא יכול לבחור. כי הרצון מחייב אותך. נכון. אם אין לך רצון, אז אתה בוחר. או, יפה. איך אתה בוחר? זה כולה רצונית. אתה חושב שאתה בוחר. לא, מה זה בחירה? חופש, נכון? כשאתה אומר, הוא בוחר, הוא לא באמת בוחר, הוא מוכרח לעשות את מה שהוא רוצה. נכון. אבל כשאני כאלוהים יצרתי את רצוני... איך יצרת את רצונך? עוד לא היית קיים. הבאתי אותו, נכון? את עצמי עם הרצון, ביחד. זה מתוך בחירה חופשית מלאה, כי לא הייתי מוכרח לעשות את זה בכלל. אבל לא היית קיים עדיין. אבל זה כמובן... אל תכנסי לאיך, אני מסביר לך בהיגיון. כשאתה עושה פעולה בלי רצון מקדים, לא עם רצון מנוגד, לא אני לא רוצה ואני עושה. אני לא רוצה ללכת לשם ודוחפים אותי לשם, זה לא המצב. זה אני לא רוצה ולא לא רוצה. זה חופש מוחלט. יש בן אדם שלא רוצה משהו ועושים נגד רצונו, הוא לא בוחר. ויש בן אדם שהוא לא רוצה ולא לא רוצה. אז אם הוא מחליט זה כי כך הוא באמת רוצה. אתה אין לך בחירה, כי אתה עושה את מה שאתה רוצה, אתה לא יכול לעשות אחרת. נכון. מתי הייתה לך בחירה? לפני שרצית. נכון. כאילו, תחזור אחורה לרצון הראשון, אז בחרתי. עכשיו אני בוחר לרצות. איך אבל בחרת? הבחירה היא תוצר של... אתה שואל איך נוצרה הבחירה? זאת שאלה אחרת. אוקיי. זה כמו לשאול, אבל איך נוצר שתיים? זה לא, אני לא יודע לשאול, אבל אני אומר לך, זה משהו... אבל איך נוצר? איך פתאום מוחלט? מי קיבל את ההחלטה? מי נתן את ההוראה? נכון, נכון. אין איזה משהו, אני לא יודע, התשובה המוחלטת, זה אין שאלה. אני מסביר לך שאתה יכול להסתכל על זה בפרספקטיבה של, וואלה, זה באמת מה שרציתי, כי אתה אומר, אם בלי רצון עשיתי את זה, אם שאפילו לא היה לי רצון, כנראה שזה מה שאני באמת רוצה. הרבה פעמים בן אדם אומר, מה אני באמת רוצה? את מה שאתה עושה בכל מקרה. אתה מבין? זאת אומרת, מה אני כאלוהים רציתי, באמת, את זה? מה הוכחה? כעובדה שאני עושה את זה. נכון. אבל אני באמת רוצה את זה, כי אף אחד לא מחייב אותי ואני עושה את זה. אבל אתה לא רוצה גם דברים אחרים. אבל בצד שני... אתה רוצה... אבל אני לא רוצה את זה בכלל. בצד אחד אתה אומר, תראה, אני עושה את זה אפילו בלי לרצות את זה. וואלה, כנראה שאני באמת רוצה את זה. בצד ש... כי אף אחד אבל לא מכריח אותי, הרי אני אלוהים, אף אחד לא מכריח אותי. אז אני עושה, כי זה מה שאני רוצה. בצד ש... אתה אומר, אם אני כאלוהים, שאף אחד לא מכריח אותי, אני עכשיו בוחר לעשות את זה, אני עכשיו עושה את זה, כנראה שזה מה שאני באמת מחויב רוצה. כאילו, מחויב שאני ארצה את זה, כי הרי שום דבר לא מכריח אותי, ובכל זאת אני עושה. בצד שני אתה אומר, אבל למה שאני ארצה את זה? אז אני לא רוצה את זה בכלל. למה אתה רוצה דווקא את זה? יותר גרוע מזה, וגם אני משנה כל הזמן. אז כנראה שאני לא באמת רוצה את זה. אז אם אני לא באמת רוצה את זה, אז למה אני עושה את זה? כי המנגנון דפוק. כי אתה כל הזמן עושה ואתה לא רוצה את זה כלום. זה כמו אלוהים אומר, למה אני עושה את זה? כי לא יוצא לי מזה שום דבר, אני כל הזמן משנה. וכשאתה מבין את כל זה, את הפרספקטיבות, אז גם הכי טוב לך, פחות אחד, גם הכי רע לך, פחות אחד, וגם כשאתה בלופ הזה של הטוב רע, אתה גם לא יודע. וגם יש לך את הטוב ואת הרע של העולם שלנו.
תלוי מי אתה מזדהה. אם אתה מזדהה, אני אליעד, אבל יש את הטוב והרע של אליעד. אם אתה מזדהה, אני אלוהים, יש את הטוב והרע של אלוהים. אם אתה מזדהה, אני כלום, אז כלום. הבנו? זאת אומרת, דוגמה כאילו אתה חווה, לא יודע, מה אני צריך, פתאום אתה מרגיש את הרע של זה? אני אומר, למה? זה מה שאני רוצה, זה מרגיש אחר? כאילו, יש... יש לך את כל ההיבטים. לא, איפה שאתה שם את המודעות שלך שם, ככה אתה חווה את זה בעצם. כן, בדיוק. אם אתה מזדהה עם הזה, אתה מזדהה עם זה, אתה מזדהה עם האחד. למה שאתה צריך לעבור... לזה שאני לא רוצה את זה. אני מסביר לך לשאול, אתה אומר, אבל למה שאני ארצה לחשוב מה היבט הרע? כן. אבל זאת השאלה הבסיסית, למה בכלל שאני ארצה ליצור את עצמי? זאת השאלה הראשונה. או מי מחליט לי אם אני אחזור לפה? זאת אותה שאלה. להגיד, למה אני פעם אחת מזדהה עם זה שאני אלוהים, ופעם אחת אני מזדהה עם זה שאני עבד? למה אני פעם אחת חושב שזה הכי טוב, פעם אחת אני חושב שזה הכי גרוע? זה בדיוק השורש, אבל זה למה בכלל החלטתי ליצור? אתה יכול לבחור גם בזה? עכשיו, השאלה באמת, השאלה היא, אתה לא מבין שהכל תלוי מי נתן את ההוראה הראשונה? סלט.